הכוונה שלנו בחזרתיות היא בעצם לעבוד עם אותם צמחים במקבצים שונים אמנם, אבל לייצר רצף שהוא תמיד חוזר על עצמו. ככה בעצם הגינה נראית כל הזמן טוב, היא נראית כל הזמן שופעת עם גלים של פריחות, עם גלים של צבע וירוקה כל השנה. אנחנו תמיד דואגים לחזור על אותם צמחים. שימו לב פה, הקופה הננסית, הליפופית, החבלבל, הקופה, הוידליה, חבלבל, הקופה. פה אנחנו כבר קופצים יחד עם אותם צמחים, עם תוספת של וינקה מז'ור והגזניה. פה אותם דברים. פה אותם דברים מתוספת של הלוויקופיליום. פה אותם דברים, אותם דברים, תוספת של הנציץ ושל הנציץ. בעצם אתם רואים שהחזרתיות, אנחנו שומרים עליה כל הזמן כדי לייצר בעצם את אותה תמונה מול העיניים. תמיד את אותה תמונה מול העיניים אנחנו רואים ומקבלים. אתם רואים ממש, זה הולך פה, פה הוספנו בעיניים שלכם, אתם רואים את הליפופית גם. הכל בהתאם למפנה כל פעם, אנחנו משחקים עם אותם צמחים, אבל משתנה בקטנה כל פעם בהתאם למפנה שבו אנחנו נמצאים. אבל הנה, כמו שאתם רואים, החזרתיות, אנחנו שומרים עליה כל הזמן, וזה בעצם מה שיוצר לנו את הגינה התלויה היפה שלנו.